אתה ראית את הסרטון? ראיתי את הסרטון, כן. הוא נלחם כמו אריה, כמו אריה. כמה זמן הוא התעורר? בוא, אתה תציג לי המשוואה. להיכנס, לעשות לנו דברים מינימליים, וזה פעיל, עוד רק לשבוע. איך אתה מרגיש? הוא חושב. אה? אני רוצה להגיד לך שאתה גיבור. תודה. אוקיי? כי אתה כרגע קצת זוכר יותר, זוכר פחות, אבל הוא פשוט תקף אותך מהגובה. בדיוק אני מרגיש שכאילו מישהו כן בא אליי על הגב. לא חשבתי שהוא דקר אותי, אבל כן הרגשתי משהו. אני מסתובב, לא ראיתי אותו. חשבתי שהוא נכנס בחזרה לתוך שטח הרב. נכנסתי, אני מתעצפת אחורה. אני רואה שהוא דוקר, הוא מתעמת עם המגבניק. דיווחתי, ראיתי שיש כבר מרחק בינו לבין המגבניק, יצאתי עליו ירי. אבל עבדת, תפקדת, כמו בספר, כמו שמצפים מלוחם, שיתפקד באירוע כזה. ועשית את זה בצורה הכי מושלמת שיכולה להיות. הצלת את החיים של החבר שלך, כמו שלא יהיה ספק, כי אחרת הוא היה ממשיך להתעמת איתו. מנעתם פיגוע כנראה הרבה יותר חמור מברמה הכללית. יאללה, תחזור לשטח. בעזרת השם. תודה רבה.